שלום. שלום, וכאן היום אנחנו בסרטון של רומי שחמט. הסרטון הראשון כמובן. והיום אנחנו נלמד איך מזיזים צריח. נתחיל מזה שאני מבקשת שתירשמו לערוץ שלי. אני אשמח אם תירשמו ליתר דיוק ותעשו לייק. וגם יש לי ידיד שעוזר לי פה בסרטון הראשון. קוראים לי אורי, הערוץ שלי זה להפיק את השעמום. אני אשמח אם תירשמו גם לערוץ שלי, קוראים לו להפיק את השעמום. אמרתי את זה כבר, כן נראה לי. וגם תירשמו למישהו שעזר לי בכמה סרטונים של קובייה הונגרית, אני אשמח שקוראים לו איתן, ולערוץ שלו קוראים איתן קריאיטיב. טוב, אז בוא נתחיל. אני עשיתי איתו סרטון מצחיק, הוא עוד לא עלה, אבל הוא יעלה בקרוב. אז בוא נתחיל. אוקיי. הכלי עכשיו, אני אראה לכם איפה הוא עומד בתחילת הלוח. רגע. בתחילת המשחק. כן. והצריחים עומדים בצדי הטירה. הלוח. מה את עושה? תגידי לי. טוב. אז פה הם עומדים ויש שתי סוגי צריחים. אחד שחור ואחד לבן. והם הולכים ככה. הם יכולים... את צריכה ללחוץ פשוט. את צריכה ללחוץ פה בשביל להזיז. את צריכה ללחוץ פה בשביל להזיז. לא, מה את עושה? תראי, שוב כאן. עכשיו את יכולה. אז תראו, הם יכולים ללכת לפה. הם יכולים ללכת ישר בשורות ובטורים לכל המשבצות שהם רוצים, אלא אם כן כלי חוסם להם את הדרך. כן, נגיד, אני אדגים איך הם אוכלים אחרי זה אני אדגים איך הם אוכלים, אבל תראו, נגיד, יש פה את הכלי הזה. הוא לא נותן לו, רומי, אמרתי לך כבר לעשות את זה. הוא לא נותן לו לעבור. הוא לא יכול להגיע, לדוגמה, לטור 6, אם אתם רואים. אבל כפי שתראו, הוא יכול ללכת או לפה, או לאכול אותו גם. כי ככה הוא אוכל. זה לאכול. ואז הצריח השחור, תלחצי פה שוב, רומי. כן. ואז הצריח השחור יוכל לאכול אותו גם. כן. קודם כל צריח שווה 5 נקודות. כלי שהראינו עכשיו שהוא אחד זה פרש 3 נקודות, אז לא כזה שווה לעשות החלפת כלים, אבל אנחנו אחרי זה אוכלים שזה... ואני אראה ונגיד הוא אכל, אז אני יכולה לאכול אותו. ואז במשחק... ונגיד אני אדגים לכם משהו, גם משהו חשוב לידע. לא, חיילי. ואם נגיד נשארו לכם 2, אז לצערכם אתם בקרב. נגיד והוא הלך לפה, אתה יכול לאכול, בגלל זה לא כדאי. צריך לחשוב. ורומי, מה את עושה? תגידי לי. נגיד הוא פה. ולא אמרת השם שלך בתחילת הסרטון. ואז נשאר, ואז הוא מנצח. ואני אלמד אתכם היום, כי זה סרטון ראשון, איך לסדר את הכלים. נתחיל מזה ששמים את כל החיילים בשורה, בטור 2 ובטור 7 גם. תעשי גם את השחורים, את מעליבה את הצוות השחור. אורי, אתה רוצה גם להשתלט לי על הסרטון? כמו שעשיתי לאיתן? כן. רומי, זה סרטון ראשון, תני לי, אני מנסה לעשות. אוקיי. ועכשיו את את הצריחים. צריכים, נכון, קודם צריכים. הצריכים, כמו שאמרנו, שמים בשורה 1. בטור 1 ובטור 8. תלחצי פה, רומי, פה. 8. בטור 8, והם כמו הצריכים באמת בטירה, הם שומרים על צידי הטירה, ובמשחק שחמט הם שומרים על צידי הלוח. עכשיו, כלי הבא פרשים. כן, פרשים הם עומדים ליד הצריחים. בשורה 1 ובשורה 8. שמים את שתיהם פה וגם את השחורים.
ועכשיו את הרצים. הרצים הם עומדים בשורה... בשורה 8 ובשורה 1 ליד הפרשים. כן. ושתי משבצות ליד הצריפים. כן. ועכשיו, כי זה קצת מבלבל, אני אראה לכם. המלכה אוהבת לעמוד לא בצבע שלה. בצבע שלה היום. כן, סורי, זה פשוט מתבלבל אותי. כן, כאן והמלכה... אם רק מישהו אחד זוכר איך לסדר את הכלים, פשוט מעתיקים. לא! מעתיקים עם... המלכה עובדת את זה. סורי שרומי קצת טועה, היא פשוט שחקנית די חדשה. מה שחקנית די חדשה? אני משחק איזה 3 שנים יותר ממך. כאן וכאן. יפה מאוד. אז ככה מסדרים את הכלים בשחמט. עכשיו ניתן לרומי לעשות את הסיום. ויש לי המלצה בשבילכם רק. תמיד תפתחו בריבוע הזה. לא. תפלשו עליהם. ויאללה ביי. אם אהבתם את השרטון הראשון הלא כל כך טוב, אז אני מבקשת, אני רוצה שתירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון ולייק. ותפרסמו את הערוץ ותיתנו לייק ותירשמו גם לערוץ שלי, חבל ששכחת אותי. ואם אתם רוצים עוד סרטון יחד איתי, אני רוצה שהסרטון הזה יגיע ל-20 לייקים. ואם אתם רוצים סרטון שאני משתלט לרומי על הערוץ, וזה לא יקרה מחווה, אז צריך רומי, את רוצה שזה כן יקרה, כי אני נותן מטרת לייקים גבוהה 50. אם אתם רוצים שזה יקרה אז 50. אם אתם רוצים שאני אשתלט לערוץ, ואני אראה לה מה זה, אם אתם רוצים שאני אשתף את הידיד השני שלי, ונספר על איך הוא השתלט, על איך ידיד השני, איך אני השתלטתי גם לא על הערוץ האיתן קרייטיב, שתירשמו גם לערוץ שלו. לא, סליחה, אל תירשמו, אני והוא בתחרות. כי הוא כרגע מוביל עליי ב15 מנויים, ויש לו כבר ערוץ איזה שנה וחצי, ורק שתדעו, יש שיתוף בין כל, תראו, תשתפו את הסרטון, אז אם אהבתם את הסרטון, כמובן תיתנו לייק, תשתפו את הסרטון, תירשמו לערוץ, וגם שלי וגם שלה. עזרתי לה טיפה עם הסיום, סורי, אבל ויאללה, ביי. ביי. רגע, יופי, ביי, סוף סוף.